אקשן. גברי, אצל בירקה 2, אכזרי פלוס לא מוכרים סיגריות, החליטו לעשות לך הפתעה קטנה ולארגן לך חפלה כמו בימים הטובים. אתה מוכן? מוכן. יאללה חבר'ה, תנו בראש! גברי, אני מקווה שהבנת שמה שהולך שם זה לא מה שהולך פה. שמה שוברים את הגב. דברים שרואים מכאן לא רואים משם. בעיקר עם כמה כוסות אימפריאל, אתה לא תראה שום דבר, הכל יהיה בסדר, תרגיש כמו בבית.